אנחנו היום נמצאים ביום שמיני של חנוכה. זה היום שבו קוראים את זאת חנוכת המזבח. מה יש ביות חנוכת המזבח? עושים חשבון של כל התרומות של ה-12 נשיאים. אז עושים חשבון, 12 מזרקי כסף, 12 כפות זהב, קערות כסף 12, 30, כמה מחשבים, כמה המשקל של כולם. אני לא יודע לחשב. מה עשינו פה? חיברנו את כל התרומות של כל הנשיאים, כשאתה מחבר אותם, אז במספר אנחנו יודעים מה קורה, אבל התוצאה היא השראת שכינה. ובבוא משה לא על מועד לדבר איתו, וישמע את הכל מתדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון הידות בין שני הכרובים, וידבר אליו. החיבור, מה שאוסף, מייצר כוח כפול ומכופל. זה חנוכת המזבח. קודם כל השראת שכינה. דבר שני, האור גדול. בעלותך את הנרות, אל מול פני הנורה, העירו שבעת הנרות, האור של מעלה משתקף למטה, שזה דבר פלא שני. איפה אנחנו רואים את זה גם בברכת יוצר המאורות. תספרו, ברכת יוצר המאורות, שאנחנו קוראים כל בוקר, מברכים כל בוקר, המילה שהכי חוזרת בה, מה היא? כל. כל, כולם, כולם, כל, כולם, כמדימני 14 פעמים. הצירוף, החיבור, הוא מביא את האור. הוא מביא את הברכה הגדולה, אתה מביא למעלה, אור למטה. אותו דבר אנחנו רואים גם כן בקטורת. הקטורת, ממה יוצר את הפלא הגדול של הקטורת, שזה ערכה הולך מסוף העולם ועד סופו, מהעובדה שאתה לוקח את כל הסממנים, שכל אחד בפני עצמו לא משהו, אבל שאתה שוחק אותם, מהדק אותם, מערבב אותם, ממולח, זה מעורבב, מערבב איזה טוב, הופך את זה להיות אחד, באותו רגע זה אין אדם יכול לעמוד לפני רכה. זה משהו מיוחד, שהוא ממש, יהיה רצון שנזכה באמת לחיבור הזה, שמביא השראת שכינה ומביא אור גדול, אמן ואמן.